מכינה קדם צבאית ימין אורד לפיקוד וציונות חברתית היא משהו ששובר סטיגמות והולך בדיוק ההפך ממה שאחרים חושבים. דווקא הנוער הזה, נוער שתיתנו לו, תנו לו את הצ'אנס והוא ייתן לעצמו את הצ'אנס, אתם תראו שהוא יהיה המוביל והוא ילך קדימה. הנוער העולה, דור ראשון בארץ, לא תופס את מקומו במכינות, וכך לפני 13 שנה הגענו לכאן, הקמנו מכינה שמכוונת לצרכים של בני נוער שלא נולדו בארץ, שעלו לארץ ושיש להם חלום גדול. מכינה שהיא הכנה לחיים, הכנה למנהיגות. ללמוד שאני מסוגל ושאני יכול ושאני לא שונה מאחרים. פה אתה לוחץ על סטופ ומקדיש את השנה השלמה להתפתחות, לעצמך. פה מוכיחים לי שאני יכול לשנות את מה שבמציאות, שאני יכול ליצור מציאות של עצמי. זה קרש זינוק לצבא ולחיים. זה כאילו יש לך מישהו שמחזיק לך את היד כל הדרך. אז איך אפשר לא ללכת למכינה ולהתגייס פשוט? הגישה שלנו והדרך שלנו היא קודם כל לזהות באופן מוקפד את כל החסרים והחסכים. חסרים בידע ובמידע וחסכים רגשיים והיעדר של מערך תומך של משפחה וקהילה וכן הלאה, ואת כל הדברים החסרים האלה באופן מאוד מאוד מושכל ושיטתי למלא אותם דרך תורת החינוך דרך כפר. שחרור, אתה צריך להשתחרר. ביטחון יש לך, אתה הסתכלת על כולנו, העברת לנו את המסר נכון, היית מאוד נחוש, השקעת. קורסים של חשיבה הכרתית ועמידה מול קהל פשוט משך אותי. איך לחזק את הביטחון העצמי שלך, איך לדעת באמת מי אתה, להכיר את עצמך כמי שאתה באמת. להיות הרבה יותר החלטי ושיהיו לך מטרות. את הארץ בגדול לא הכרתי בכלל. היום אני הייתי במקומות שבחיים לא חשבתי שאני אהיה בהם. מכיר את הארץ ברמה ממש גבוהה. המסעות שאנחנו עשינו פה במכינה זה משהו מטורף. בשבוע הישרדות הלכנו 150 קילומטר תוך 5 ימים ברגל עם קצת אוכל בחוליה של 5 אנשים שגם איתם הייתי צריך להסתדר וזה לא כל כך קל היה. מנסים להתגבר על כל הקשיים, באמת הם נותנים לי הרבה כוח. ואני לא אחזיר אותם ואני אצליח בכל הדברים שאני רוצה להגיע אליהם, ויש לי לאן להגיע. הנער מגיע לטירונות ואחר כך לכל הקורסים האחרים. המפגש הוא לא מפגש של מי שמצפה לכישלון, הוא מפגש של מי שיודע, אני כאן כדי להצליח. וכל דבר שעומד לקרוא כאן, כבר חוויתי וכבר הצלחתי בו וכבר תרגלתי אותו. ההורים שלא יודעים עברית, הם לא יודעים מה זה צבא. ואדם כזה שמגיע לצבא ואין לו גב, אז הוא לא מרגיש בטוח. המכינה הייתה מבחינתי גב מאוד חזק, שיש לך עם מי לדבר. יש לך פור אדיר על פני אנשים אחרים במחלקה, בפלוגה שלך. אני אגיע לכאן. מבחינת האחריות, המנהיגות שלי, אני פיתח את עצמי ממש. ועכשיו גם הכיוון שלי לחיים הוא יותר רציני. אני רוצה לפקד, איפה שיתנו לי אני אעשה את הכי טוב. פתאום מתחילים להגיד לי, וואו, אתה רציני? מתחיל לדבר על דברים כמו פוליטיקה או דברים שאנחנו שם בשכונה לא מדברים, פתאום על פטריוט, על מדינה של, כאילו אהבת מדינה, זה פשוט, הם אומרים, מה זה הדבר הזה? מה מלמדים אתכם במכינה? 85% מהם מגיעים ליחידות קרביות. הרבה מאוד פה מגיעים לסיירות. יש לנו 35% מפקדים, שזה קורס מ"כים, יש לנו 7% קצינים. בשלוש שנים האחרונות היו לנו 5 מצטייני נשיא, ובשנה האחרונה היו לנו 3 מצטייני נשיא. חשוב שיבינו שיש פה את כל הסוגים של האנשים. כמו בחברה, ויש שצריך לעבוד,
שאם לא תעשו, לא יהיה. אנחנו בונים פה קהילה. יש פה עדות שונות. יש פה יוצאי אתיופיה, יוצאי חבר העמים ויוצאי קווקז. זה 60 חבר'ה פה שצריכים פתאום לנהל את עצמם לבד, לעשות לעצמם אוכל, להתעסק עם הכסף, וזה לא פשוט. אני חושב שיש את התכונות הנדרשות כדי להוביל את כולם קדימה כקהילה. אם מדובר בתכונות כמו מנהיגות, אסרטיביות. לאט לאט אתה מבין שאם אתה רוצה שהחיים שלך בתוך הקבוצה הקטנה הזאת יהיו חיים יותר טובים, אתה חייב לתת יד לחבר שלך. אתה חייב למשוך אותו איתך למעלה. מרגישים כאילו אנחנו כבר יותר מקהילה, כאילו אנחנו משפחה אחת גדולה. המכינה הזאת היא המכינה היחידה שיש הסעות כל רחבי הארץ, מהדרום ועד הצפון, והחזרי נסיעות, שזה משהו מדהים. אנחנו פה חבר'ה שלא באנו מרמה סוציו-אקונומית כמו רוב המכינות בארץ שהילדים באים מהם, אז יודעת שיש צורך. פה ההורים לא משלמים, כי אין להם לשלם. אנחנו נותנים לכל אחד 400 שקל דמי כיס, כדי שהחניך יכול להיות פה בראש שקט מבחינה כלכלית ולהתפתח. כל האמירה שלנו בעצם שאתה תעבוד על עצמך, יהיו מעגלי השפעה. אנחנו עושים פה מעורבות קהילתית. כל יום שלישי אחרי הצהריים, חבר'ה הולכים או שעם ילדים, או שעם חריגים, או שעם מבוגרים. בעצם מרעיון לא רק שמקבלים, אלא גם נותנים. בעצם מחזירים את הגלגל לאיפה שהם היו. העלות של החניכים של המכינה שלנו היא הרבה יותר גבוהה מכל מכינה אחרת. הצרכים של השוטף, של הלחם, של האוכל, של הדמי כיס, צריכים הרבה יותר אנשי צוות, כי הם צריכים הרבה יותר מעטפת. החלום שלי זה שנדע שאנחנו סגורים ושנוכל את כולנו להשקיע בחינוך, בחיבור עם הילדים, כי זה בעצם מה שעושה את השינוי. מה שלא חוויתי ולמדתי ב-12 שנה, למדתי בשנה אחת, ב10 חודשים. הרצון הזה באמת למנף את הבוגרים שלנו, כאילו זה לא נגמר. התוכנית פה, בוגרים פה היא תוכנית מדהימה, זה מימון מלא של לימודים ודירה וכל התמיכה שאתה רק צריך, רק תלמד. הרעיון הוא שיגורו פה בחצור בוגרים, שבעצם ישמשו דוגמה לחבר'ה שלנו, של להראות שאפשר, שאנשים שצומחים פה, הם כן מצליחים. ולמי זה מתאים? כל בן אדם שיש לו מוטיבציה ורצון. חבר'ה באמת שיש את הפוטנציאל, אבל לא מספיק אמרו להם. הם לא מספיק יודעים את זה. החניכים שגדלו פה הוכיחו שהראייה העצמית המפוקחת הזאת והכרת הערך העצמי היא שהובילה אותם לתפקידים הכי משמעותיים בצה"ל, ואחר כך בהשתלבות בלימודים, בהשתלבות בחיים, בהקמת משפחות נורמטיביות, והם גאוותנו. אני מאמין. מי שמאמין בעצמו בדרך שלו, הולך אחרי השאיפות שלו בכל הכוח, השמיים הם הגבול.